בפעילות הלוחמים חשפו ופרקו רשת מנהרות טרור של חמאס בעזה. זוהי רשת שהייתה מפקדת הצפון של חמאס בעזה. במפקדה הממוקמת עשרות מטרים מתחת לאדמה, מצאנו אמצעי לחימה, תשתיות לייצור אמצעי לחימה, ממש מעבדות שבהם בנו אמצעי לחימה. פה, זה מקלחת ושירותים. קיום. חמאס פועל מתוך מרחבים אזרחיים ומשתמש בהם כמגן וכסות לפעילות טרור. זה אתגר מורכב מאוד שאנחנו מתמודדים בו ואנחנו עושים אותו היטב תוך מעטפת מלאה לכוחות שלנו, והכוחות שלנו בשטח מגיעים להישגים כמו חטיבה 551. פחות שירותים, דלת, קומפרסור חדש. כלי עבודה, שוב פעם, מיכה עם מים קרים, מים בלון לחץ אוויר, מאוד גדול. מכונות, פה יש תחמושת ליצור 762.